בעד הפרדת רשויות. בתחום הזה, זה מערכת המשפט צריכה לטפל, לא הכנסת. נכון. שבלי שום קשר... את צודקת שהאמון מאוד מושפע מהתיק הזה, צודקת. בלי שום קשר מציג הזה, בואי נפריד את זה. את צודקת, בגלל זה אני כשרת משפטים, בגלל שאני מסכימה איתך, שאמון מערכת המשפט מאוד מזועזע, יש זעזוע כתוצאה מהתיק הזה. אני יכולה להגיד לך שאני לפחות דיברתי עם פרקליט המדינה וביקשתי ממנו שכל דבר בתיק הזה ייבדק לעומקו, בלי לחפף ובלי מגבלה תקציבית.